הזוהר הקדוש דף היומי, שהוא למתחילים. אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת מקץ. עמודים כף ב', כף ג' וכף ד'. מלמד אותנו פה נושא חשוב של צורת התנהלות האדם בחייו, שאת זה לומד מהסיפור על יוסף. ואומר לנו, כל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך, עשה. מדוע? מה, אדם יעשה כל מה שיש לו כוח לעשות? אומר לנו הזוהר הקדוש, יש לדייק. לא כתוב, כל אשר תמצא ידך בכוחך, עשה. סליחה, כל אשר תמצא ידך לעשות, עשה. לא. כתוב בכוחך. שואל, מי זה כוחך? כוחך זה כוח הנשמה. כי זה העני האמיתי שלך. העני האמיתי שלך הוא הנשמה, לא הגוף. וכאשר אתה רוצה לפעול בכוחך, בכוח הנשמה, כל מה שיש לך כוח עשה. כוח הנשמה. כוח הרציפות, כוח האהבה, כוח היחד, כוח הכלל, זה הנשמה. ויותר מזה, לא אומר כל אשר תמצא אתך לעשות בכוחך, כדאי לך לעשות. אלא עשה, אתה חייב לעשות. אל תתעצל ותעשה. ואל תגיד אין לי כוח. חפש בנשמה, לא ביקשו ממך כוח הגוף. כוח הנשמה, ואת זה תעשה. למה? והכן? פה בעולם הזה. כי אין מעשה וחשבון ודעת וחוכמה בשאול אשר אתה הולך שם. מה זאת אומרת? מה, אין שם חשבון? אין שם חשבון של מעשה. אתה לא יכול לבוא לעולם הבא ולהגיד, טוב, עכשיו אני אעשה. אתה צריך לעשות לפני. ולכן, אם לא זכה אדם בעולם הזה, לא יזכה אחר כך בעולם הבא, אומר הזוהר הקדוש. לכן צריך לעשות כשאתה בעולם הזה. מי שלא תרח בערב שבת, מה יאכל בשבת? הרי לכל אחד ברור שצריך לעשות יגיעה. אבל בא הזוהר ומדגיש לך, היגיעה והמעשה שאתה צריך לעשות, זה כוח הנשמה. עם זה אתה צריך לפעול. כי לעשות מעשים, כולם מבינים שצריך לעשות. אבל פה מדגיש לנו שהמעשה הוא כוח הנשמה. בא ונותן לנו פירוש שני ואומר שכוחך זה גם כוח השכינה הקדושה שנקראת כנסת ישראל. זה דומה. כי הנשמה היא זו שרוצה אהבה, היא רוצה יחד, שזה הכוח של כנסת ישראל. מאיכן למדנו זה? אומר, מי יוסף? אומר, מה יוסף היה? אנחנו רואים שיוסף זכה ללקט את כל הכסף. את כל הכיסופים שהיה במצרים. מה זה כיסופים שהיה במצרים? זה כל הרצונות שיש במצרים, שזה צד הרע, שזה ניצוצות, זה קדושה, שנתונים לקליפה. הצליח יוסף לאסוף את כל הניצוצות הללו ולהפוך אותם להשתוקקות לקדושה. ובגלל זה זכה לכל העושר הגדול. אז שני הדברים הוא רוצה ללמוד כאן. א', למה יוסף זכה לעושר הגדול? ולמה יוסף נקרא והרכב אותו במרכבת המשנה? מאיפה לומדים את זה? מה זה אומר לנו? אז הוא אומר, קודם כל, וחטאתי לאלוקים, דהיינו, כל הבחינה של האדם, של החטא, אם הוא חטא לה, נוקבה דקדושה. כל הזמן שהוא שומר, לא ללכת לאשת פוטיפר, ולשמור על הרצון וההשתקקות ליחד, לכוח הנשמה, לכנסת ישראל, ולא מוכן לבוא לאשת פוטיפר, אז הוא זוכה ללקוט את כל הכיסופים מהדבר האמיתי. דבר שני שאומר, שעשה אותו מרכבת המשנה, מה זה מרכבת המשנה? אומר, יש שתי מרכבות. מרכבת שנקראת מחזה ולמעלה, מרכבה שנקראת מחזה ולמטה. מרכבה של חסדים מכוסים, ומרכבה של חסדים מגולים. יוסף היה מרכבה של חסדים מגולים, דהיינו שיש שם גם חוכמה. והיות והוא היה מרכבה לזה, אז מלמד אותנו שכך קרה בעולמות העליונים, לפי זה קורה בעולמות התחתונים.
ויוסף שנקרא צדיק, דהיינו יסוד, ראוי להיות רוכב על מרכבת המשנה אשר לקדוש ברוך הוא. מי זה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא זה זירם בין דאצילות. יש לו שתי צורות הנהגה. צורה של חסדים מכוסים, כשאתה מרגיש את הטוב, וצורה של חסדים מגולים, שכשבא רצון לקבל חזק מלמעלה, אז גם יכול לבוא אור חוכמה. שהשגחה שלו מגולה בגילוי פנים, אבל זה בתנאי שהיית מוכן ללכת בחסדים מכוסים בדרך הנסתר, בצורה אמיתית, אז גם בגלוי אחר כך, זה יבוא בלבך בצורה אמיתית. ולכן הוא נקרא אברך. מה זה נברא אברך? אברך זה לשון ויברך, שקורע בברוך. מה זה קורע בברוך? ברוך היא כנסת ישראל, היא היסוד, והיסוד הוא בחינת הכלל, הוא עושה את הזיווג בין זירן בין הנוקבה, והוא עושה את הזיווג, ולזה אתה קורע, ליחד, לזיווג, לכן זכה להיקרא אברך. זה מחבר אותנו למה שכתוב, מה שסיימנו בשיעור הקודם, שאומר לנו, כי הוא חלקך בחיים, זהו זיווג, השמש הוא זירן בין עם הלבנה, שהוא הנוקבה. וצריכים, אומר, וזהו חלקו של האדם. תהיינו שיקרום במעשיו את הזיווג העליון לבוא בהם לעולם הבא. וזה מה שעשה יוסף, וזה נקרא אברך. למה מספרים לנו את הסיפור? כי כל מה שיש בעולם הזה, יש קודם בעולם הבא. לכן יוסף ירד למצרים, שיוסף נקרא כמו העולם הבא, כמו הרקיע, מבחינת היסוד. אז קודם קרה ביוסף שירד למצרים, וזכה לשמור על השכינה הקדושה, ולא לבוא לאשת פוטיפר. זכה לעשירות, ואז ירדו כל אחד, וירדה השכינה הקדושה, ויכלו גם הם לקבל. ופה אומר לנו דבר, בזה נסכם את השיעור, אומר, ונקרא את זה מהזוהר הקדוש, יש לזה כוח, גם מהזוהר, אומר, כל מן דנתר ברית קדישה, כאילו קיים אורייתא קדישה כולה, זה הברית שקיל ככל אורייתא. ובעברית, כל מי ששומר ברית קודש, הוא כאילו קיים תורה הקדושה כולה, כי הברית שקול כנגד כל התורה. והיות ואנו נמצאים בסליחות בחודש אלול, ועיקר הסליחות הוא חידוש הברית, לכן יפה לסיים בזה שהברית שקול כנגד כל התורה. שנזכה בעזרת השם כולנו לשמור על הברית, לחדש אותה, לחזק אותה, כי אני נזכה בעזרת השם לשמור התורה כולה כרצון השם יתברך. עד כאן היום, תודה רבה.